קסט הסופר סימן י', סעיף יא. קודם שיכתוב את השם הנכבד והנורא, יכין ליבו. הוא מפרט כיצד. אם צריך לירוק או לנקות חותמו, יעשה זאת מקודם, וינקה את ידיו. ואחר כך, ויקדש את השם, ויכתבהו בכוונה זכה וצלולה. איך יקדש את השם? כמו שכתוב בסעיף ג' שיאמר הנני כותב לשם קדושת השם. ואפילו שהוא קידש בפיו לפני הכתיבה, מכל מקום צריך לכוון במחשבה במשך כתיבת השם, שהוא כותב אותו לשם קדושת שמו יתברך. אמנם זה לא לעיכובה לומר שאם נטרד במחשבתו באמצע הכתיבה, שזה ייפסל, בגלל שהוא קידש קודם הכתיבה. בפיו. היינו שיש כאן שני פרטים, לקדש את השם בפה, ואחר כך, בזמן כתיבת השם, לכוון בכוונה זכה וצלולה שהוא כותב לשם קדושת שמו. אלא שזה לא מעכב אם היה מחשבתו טרודה באמצע כתיבת השם, זה לא מה שיפסול את השם. בגלל שהעיקר זה לקדש את השם בפה שלו לפני הכתיבה, וזה מה שגורם לקדושה לחול על אותו השם. וכמובן שלפני כתיבת השם צריך לבדוק את עצמו האם הוא נצרך לנקביו. בכל מקום, בדיעבד גם זה אינו פוסל את השם. ילקוט הסופר. הוא בביאור הסופר מביא את הקול יעקב, שעל פי הזוהר הקדוש יש לכתוב את השם בחלקים נפרדים. ואומר על זה ביאור הסופר, לעניות דעתי אין לחלק בזה בין כתיבת האותיות על פי הבית יוסף לבין האריזל. שלכל הדעות ולכל סוגי הכתבים ראוי לכתוב את השם על פי הזוהר הקדוש. שאין זה מהווה סתירה לדברי הזוהר הקדוש. יש מי שהיה רוצה לומר שמי שאינו יכול לכוון, לא כל הרוצה ליטול את השם יבוא וייטול. בכוונות של הזוהר, אבל בכל יעקב כתב שגם מי שלא יודע לכוון, על כל פנים יזהר, יזהר לכתוב את שם הוויה בחילוקי אותיות כהוראת כה, הזוהר הקדוש. והטעם כדי שלא תבוא לו קללת הזוהר הקדוש למי שלא כותב כך, והוא מאיר ומסיים וכן נוהגים בבגדד. כך אומר רבי יעקב חיים סופר בעל ספר קול יעקב. מחבר בעל כף החיים על השולחן ערוך. הסתלק בט בסיוון תצ"ט מקובל ופוסק הלכה. ממשיך בעל כסת הסופר בסעיף יא ולא יפסיק בו, היינו באמצע כתיבת השם לא יפסיק. ואפילו מלך ישראל שואל בשלמה, לא ישיבנו. ומכל מקום אומר קסטה סופר, בדיעבד, אם הפסיק, והשיב, כל שלא הסיח דעתו מן הכוונה, כשר. ובהוראה שלא להפסיק באמצע כתיבת השם, אסור להפסיק אפילו כדי לכתוב דברים קדושים אחרים, כמו פסוקים. המקדש מעט, או מעיר שכדי לכתוב שם אחר, שם קדוש אחר, צריך עיון. אם מותר להפסיק. ומאיר בעל משנת הסופר, שאין חילוק בין שם הוויה לבין שאר השמות הקדושים בעניין הזה שלא להפסיק באמצע השם, שבכולם אסור להפסיק בשום דבר באמצע כתיבתן, והדין הוא כאילו עומד באמצע תפילת שמונה עשרה. שבאמצע תפילת שמונה עשרה גם כן לא פוסקים לדברים של קדושה, כמו קדיש וקדושה, ואפילו לא לברכו את השם המבורך. והוא עדין במי שכותב את השם הקדוש שלא להפסיק בו אפילו לא לדברים קדושים ומהו שקסט הסופר אומר, ואפילו מלך ישראל שואל בשלמה לא להשיב למלך ישראל. אז אומר משנת הסופר, הדיוק פה מלך ישראל, אבל מלך מאומות העולם בוודאי מפסיק אפילו באמצע קריאת אה, כתיבת השם, כי יש בזה סכנה. וזה עניין של פיקוח נפש, ואין דבר העומד בפני פיקוח נפש. וביור הסופר מעלה שאלה כיצד יש לנהוג אם נגעו אותיות השם באמצע הכתיבה, אם הוא יכול להפסיק כדי שיתייבש עד ולהפריד את הנגיעה. שהרי רשאי להפריד, לפי דעת השולחן ערוך, את האותיות כל עוד הם ניכרים ולא נפסלו מצורתן. ולפי דעת השולחן ערוך, אז הוא יכול לסיים את האותיות ולהפריד את זה אחרי שהם יתייבשו ולא צריך להמתין ולהפסיק, והרי זה הפסק מיותר אם יפסיק עד שזה יתייבש. אבל מאידך ישנם פוסקים שמחמירים בזה. מצד חג פתוחות, ולדעתם כל נגיעה שנעשה לפני גמר האות אסור להפריד אותה, ולדעתם צריך לעצור, ולא לסיים את האות לפני שהוא מפריד את הנגיעה, ולפי דעתם ובפרט לפי דעת המשנה ברורה, הפסק שלצורך השם הוא הפסק מותר. ויש המחלקים בזה בין הפסק מועט להפסקה יתרה, ובפרט בימות החורף שנמשכת זמן רב עד שמתייבש עדיו. אבל למסקנה בסוף, בביאור הסופר אומר לעניות דעתי מסתבר יותר שרשאי להפסיק כיוון שזה לצורך השם. אז ראינו בקסט הסופר שאפילו מלך ישראל דווקא שואל בשלומו, אז הוא לכתחילה לא, לא ישיב למלך ישראל. אבל בדיעבד, אם הוא כן הפסיק והשיב למלך ישראל, אז כל עוד הוא לא השיח את דעתו מהכוונה, השם הקדוש כשר. והכוונה הפסיק אפילו דיבר דברים אחרים. בחינם, אם הוא לא הסיח את דעתו, אז הוא גומר את, את השם בקדושה והשם לא נפסל בזה. וכל זה הוא לכתחילה שהוא לא הסיח את דעתו מהכוונה. אבל אם בדיעבד, מצד איזושהי סיבה... הפסיק הסופר והסיח את דעתו מקדושת השם, אחר כך כשהוא חזר להשלים את אותיות השם הקדוש, והייתה לו כוונה לשם קדושת השם, והוא אמר בפיו שהוא כותב לשם קדושת השם, אז השם כשר. ואין לפסול אותו אפילו כשהוא הפסיק והסיח את דעתו. אם הוא חזר והתכוון וקידש השם בפיו, השם קדוש. וכל זה הוא בדיעבד. וכתוב בבהירו סופר שמי יוכל לומר על עצמו שכתב את כל השמות שבספר טובה התורה בלי מחשבה אחרת כלל שאם כן נתקשה למצוא ספר תורה כשר בישראל ולא משמע ככה מהפוסקים ומהשך בסימן ריש רע"ו סעיף קטן ד' שאם השיב בכתיבת השם אז הוא לא נפסל על ידי זה הוא מסביר ביאור הסופר גם את הכסף משנה שהוא אמר שאם חשב בשעת כתיבה מחשבה אחרת אז זה ייפסל על ידי זה, על ידי היסח הדעת, אז הכוונה היא היסח הדעת מכתיבת השם. היינו, שחז"ל חששו שאם ישיב שלום למלך בשעת הכתיבה, אז חששו שמא יתמשך ההפסק עד כדי שיעור של היסח הדעת מכתיבת השם, וכשיחזור לסיים את השם הקדוש, ישכח לקדש אותו שוב, ועל ידי זה הוא ייפסל. קסט הסופר בלשכת הסופר, סעיף קטן ח, מביא את השח, שאם הוא השיב בכל זאת, בדיעבד לא נפסל, וככה משמע בבית יוסף. ומסיק הבעל אה, לשכת הסופר, שהשם מתקדש לחצאין. היינו שיש קדושה מתחילה ויש קדושה בסוף. שישנה קדושה מתחילה ועד סוף. והיא משתלמת לבסוף. על דרך מצא מין את מינו ונאור. והעיקר שתחילת הכתיבה שלו הייתה בכוונה קדושה. עד כאן סעיף י"א.